סוגיה שקשורה לתשעה באב. אני אשתף את המסך ברשותכם. טוב, אם כן, אנחנו נעסוק בעזרת השם בנושא של אכילה ושאר עינויים בתשעה באב, ביחס ביניהם וגם בהגדרת האכילה שאסורה ומותרת עם נפקא מינה למעשה בעניין הזה, כפי שנראה בעזרת השם בזמן שיש לנו. ברא בעשרת ברכות, בדף י' עמוד א', שואלת מה הדין בתאימה בתענית? באי מיני השיען תנא לבי רבי עמי, לרבי עמי, השרוי בתענית, מהו שיתאום? מה הספק? אכילה ושתייה קביל עלי ועליקה. כלומר, האם נאמר שמה שהוא קיבל עליו בתענית זה רק אכילה ושתייה, ותאימה איננה בגדר של אכילה ושתייה? או דילמה, הנאה קביל עלי, ויש פה גם כן הנאה. אגב, מה זה נקרא תאימה? מה נקרא תאימה? מה ההבדל בין תאימה לבין אכילה? אז אפשר לחשוב... עניין של רביעית. עניין של רביעית. אז אפשר לחשוב על שלושה הבדלים. אפשר לחשוב הבדל אחד, שזה עניין של שיעור. שתאימה היא בכמות קטנה, הזכרתם רביעית, פחות מרביעית, ואכילה היא בכמות גדולה, יותר מרביעית. אוקיי. אפשר לחשוב על הסבר של הבדל שני, והוא... לגבי המטרה, מהי המטרה? אכילה, אני אוכל, כי אני רוצה לאכול, רוצה ליהנות מהאכילה, רוצה לסבוע, וטעימה היא נעשית למטרה אחרת, טעימה נעשית כדי לראות אם התבשיל טוב, אם צריך להוסיף מלח, וכן הלאה, אם זה אפוי מספיק, לא טעימה. כלומר, אז אם כן הגדרה שנייה, שההבדל בין אכילה לטעימה היא במטרה, מהי המטרה שלך? האם המטרה שלך, צביעה, הנאה, או המטרה שלך היא לבדוק את התבשיל. איזה תענית מדובר פה? תענית תשעה באב? בגמרא מדובר... רגע, נגיע לזה תכף, יהודה, נגיע תכף. אפשרות שלישית, להבדל בין טעימה לבין אכילה, היא שאולי בטעימה בכלל מדובר, שהוא מכניס לפה, הוא פולט החוצה. כן, ואכילה מדובר שהוא בולע. וזה ההבדל בין טעימה לבין אכילה. אם כן, מצאנו, העליתי שלוש אפשרויות. להבדיל בין טעימה לבין אכילה, נראה מה נפסק, מה נפסק בדבר הזה, כן? אגב, למשל, כשיינן רוצה לטעום יין, כן? אז הוא לא בולע אותו, הוא מגרגר אותו, הוא פולט אותו החוצה, הוא לא בולע. אם כן, אולי זאת טעימה, אם אתה בולע, זה כבר אכילה אולי. אם כן, בכל אופן, אנחנו לא יודעים מה זה טעימה, אבל אנחנו יודעים שיש פה ספק בגמרא, האם השרוי בתענית מותר לטעום. אמר לי, עונה לו רבי עמי, תואם ואין בכך כלום, מותר לטעום. תנא מיחי, מה הראייה? הביאה גמרא ראייה שמותר לטעום. תנא מיחי, מתאמת אינה טעונה ברכה. והשרוי בתענית, תואם ואין בכך כלום. אז אם כן, יש פה הקבלה בין שני דברים. אגב, אולי זאת הסיבה שה... הדיון הזה הובא במסכת ברכות, ולא במסכת תענית, כי הגמרא כאן משווה בין דיני ברכות לבין דיני תענית. היות שמתאמת אינה טעונה ברכה, ממילא יוצא שזה לא נחשב כאכילה. וממילא גם השרוי בתענית תואם, גם הוא מותר לטעום. עד כמה, מה השיעור? רבי עמי ורבי אסי טעמי עד שיעור רביעית. אז הנה כאן יש לנו כבר עניין של שיעור, שעד רביעית מותר מעבר רביעית אסור. השאלה אם זה רק עניין של שיעור, או גם הגדרות שהזכרנו קודם, של המטרה שלך, ושל השאלה אם אתה בולע או לא בולע. שולחן ערוך, נראית פסק ההלכה בשולחן ערוך, לגבי ברכות, אחר כך נגיע לגבי תענית. לגבי ברכות, מה פוסק השולחן ערוך? בעניין טעימה, פוסק השולחן ערוך, התואם את התבשיל, אינו צריך לברך עד רביעית, ואפילו הוא בולעו. ואנחנו קודם אמרנו שאולי ההבדל בין טעימה לבין אכילה, שבאכילה הוא בולע ובטעימה איננו בולע, הנה כאן פוסק השולחן ערוך לפי דעה ראשונה, שגם הוא בולע, אם זה עד רביעית, כן, אז הוא
לא צריך לברך. מיד אנחנו אבל נשאל, מאיפה אתה לוקח את הדבר הזה? הרי אנחנו יודעים, קיים אלן, שאסור ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה. לגבי ברכה אחרונה, שם כתוב ואכלת, ושבעת וברכת, אז שם השיעור, שיעור כזית, וכן הלאה, רביעית, שם יש לנו שיעור. אבל ביחס לברכה ראשונה, מתי יש לך פה שיעור? מה פתאום השיעור קובע? אז אומר המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה, ואף על גב דאסור ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה, אפילו כלשהו, בין באכילה בין שתייה, היינו כשמתכוון לאכול ולשתות, אבל אחר שאין כוונתו אלא לטעום, לידע אם צריך מלח או תבלין וחלוצה או תבלין, אין צריך ברכה לא לפניה, לא לאחריה, אפילו הוא אוכל קצת מהמאכל אחר הבישול, כן, שהם יכולתו לתקן, רק לדע אם הוא טוב, גם כמצדדים, עלייה או פרי מגדים, וגם זהו בכלל טעימה, אחרי שאין כוונתו לשם אכילה. אז אם כן, לא בכל מצב שאדם יאכל פחות מרביעית, יחשב טעימה, ודאי שלא. אדם צריך לברך גם על פחות מרביעית, אלא שכאשר אדם אוכל פחות מרביעית, וכוונתו היא לטעום את התבשיל לדעת ומותו, ומותו, כן? ואין כוונתו לאכילה ולשתייה, זה נקרא טעימה. אז אם כן, משלושת הפרמטרים שהזכרתי קודם, אז רואים שאנחנו, כן, צריכים שניים, לפי הדעה הזאת. כלומר, שיעור עד רביעית, וגם שהכוונה תהיה כוונה לטעום את התבשיל, ולא כוונה לאכול וליהנות מאכילה. אם כוונתו לאכול וליהנות, ודאי שחייב לברך אפילו בפחות מרביעית. כל זה לפי דעה ראשונה במחבר, דעה שנייה במחבר, ויש אומרים שאם הוא בולעו, טעון ברכה, ולא פטרו את התואם, אלא כשחוזר הוא פולט. ואז אפילו על הרבה נוצר ברכה. אם כן, אומר, כן, לפי דעה זו, אז מה שאנחנו אומרים, שמתאמת, אינה צריכה ברכה, זה כאשר הוא חוזר הוא פולט. כאשר הוא פולט. כן? אבל אם הוא בולע, הוא צריך ברכה. עוסק הרמה, ספק ברכות להקל, אומר המשנה ברורה, היינו, אפילו אם הוא בולע, לא יברך, כיוון דאין כוונתו לאכילה או כצפרה ראשונה, מנה מגן אברהם חולק השולחן ערוך והרמה, וסביר על ידי בולע לכולם, חייב לברך. אבל כמה האחרונים החליטו, אם פסק הרמה, דו ספק ברכות, לא, ולא יברך, ולכתחילה טוב להיזהר, הרוצה לבלוע שהתכוון ליהנות ממנו בתורת אכילה, ויברך עליו. סיכום להלכה בעניין זה, יוצא לנו ככה, גם דעת המחבר וגם דעת להלכה, שאם הוא תואם את התבשיל אפילו בולע, המטרה שלו היא איננה אכילה, אלא לטעום, לדעת אם יש בזה מספיק מלח וכן הלאה, אם הוא טעים, זאת המטרה שלו, אז לא יברך ברכה, לא יברך ברכה ראשונה, וגם לא יברך ברכה אחרונה כמובן, ובלבד, שזה עד שיעור של רביעית. עד שיעור של רביעית. כן? אמנם, לכתחילה, הכריע משנה ברורה, היות שיש בכל אופן דבר הזה מחלוקת הפוסקים, טוב יותר שכשהוא תואם, אז יתכוון שהוא רוצה כן ליהנות, ואז יברך עליו. אבל אם הוא לא מתכוון ליהנות, אלא רק לטעום, אז איננו מברך. זו אם כן ההלכה. וממילא, אם נחזור עכשיו לדין תענית, כך יהיה גם בתענית. כך יהיה גם בתענית. אז לכאורה, אני אומר, מדגיש את המילה לכאורה כרגע, הנה, השנה תשעה באב חל ביום חמישי, אישה רוצה כבר ביום חמישי תשעה באב, אחרי הצהריים להתחיל לבשל לשבת, אז לכאורה, מה שיוצא לנו מזה, שיכולה תוך כדי הבישולים לטעום את התבשיל. ובלבד, שיהיה פחות מרביעית, ואפילו לבלוע יכולה. ככה לכאורה עולה מתוך מה שלמדנו עכשיו. אפילו לבלוע? אין בכך כלום. אפילו לבלוע? ככה לכאורה, רבי משה, לכאורה. כן? כי זה מה שלמדנו עכשיו. אמרנו שההלכה נפסקה, הלכה נפסקה לגבי ברכה, כדעה ראשונה במחבר, שגם אם בולע, אם זה פחות מרביעית ואין כוונתו לשם אכילה, איננו מברך, והגמרה כאן בברכות י' היא שוותה,
בין טעימה לבין טענית, נמצא אם כן שגם לגבי טענית, אנחנו, כן, תואם ואין בכך כלום. יוכל האישה לטעום מהתבשיל שהיא מכינה לשבת, ובבלת שהשיעור יהיה פחות מרביעית, ואפילו לבלוע אותו. ובבלת שלא, כוונתה לא תהיה לשם, לשם אכילה, אלא לשם טעימה, לראות אם יש מספיק מלח וכן הלאה. כך הליך אורה. אבל, הדגשתי את הליך אורה, משום שתוספות, שם בסוגיה, אומרים, כן, היי לישנה משמע דמיירה בתענית יחיד שקיבל עליו, אבל בתענית הכתוב לו, אומרים תוספות, כל מה שראינו עכשיו לגבי טעימה, היתר בטעימה, זה רק בתענית יחיד שקיבל עליו, ולא בתענית ציבור, לא בתענית שכתובה בין ארבעה תעניות שכתובות בדברי נביאים. מה הראייה של תוספות? כי הראייה של תוספות היא מתוך לשון הגמרא, הספק שהגדירה את הספק, מה היא אמרה? כן? אכילה ושתייה קביל עלי ועליקה, או דילמה הנאה קביל עלי ועיקה. זה היה הספקה של הגמרא. אז אם כן, הגמרא הסתפקה בשאלה מה קיבל עליו. האם קיבל עליו רק אכילה ושתייה, או שקיבל עליו גם הנאה. ותוסקים פה בתענית שהיא כוחה ומצד מה שהוא קיבל על עצמו. אם אנחנו היינו עוסקים פה בתענית ציבור, שכתובה בדברי הנביאים, אז אם כן, מה השייך מה קיבל? לא, זה לא תלוי בו. הנביאים כבר קבעו לנו את התענית הזאת. אם אנחנו מדברים על מה שהוא קיבל עליו, סימן שמדובר פה בתענית של היחיד, ולא בתענית ציבור. וממילא, מה שאמרתי לכאורה קודם, כן, שלכאורה עולה שאישה שמבשלת בתשעה באב לשבת יכולה לטעום, זה לא נכון. משום שתשעה באב זה תענית שכתובה, ולא תענית יחיד, לכן שם אסור יהיה לטעום. ובתענית יחיד? מה? תענית יחיד יהיה מותר? תענית יחיד יהיה מותר. זה לפי ההלכה גם? אדם שקיבל על עצמו תענית. זה ההלכה גם? בכלל הלכה, כן. אדם שקיבל על עצמו תענית, אדם שקיבל על עצמו תענית, כן, יוכל לטעום, אני יכול אפילו לנסות לשתף. וגם לבלוע? אני אשתף שנייה. אחד, נראה מה נמצא איזה פה, עוד רגע אחד, כן, שנייה, נמצא איזה עוד רגע אחד, כן, אז אני רגע יצא דף מקורות הזה, ואני יעבור או ישתף אתכם בהלכה בשולחן ערוך. שאלתם, ישתף בהלכה בשולחן ערוך לגבי תענית. לא הבאתי את זה בדף, אז אני אשתף אתכם דרך הפרויקט השוט. שנייה, נחזור בחזרה לזה, ונשתף פה. הנה, אז פה ההלכה, אני אגדיל את זה. מצליחים לראות? כן, סימן תף קופסה בגלל. נגדיל טיפה. נגדיל, אוקיי, רגע. נגדיל. שנייה. יותר טוב עכשיו? כן. אוקיי. כן, זה בסדר. יופי, אז אם כן, השרוי בתענית יכול לטעום כדי רביעית ובלבד שיפלוט. כלומר, פוסק השולחן ערוך, כן? פוסק השולחן ערוך הוא בלבד שיפלוט, כן? ו... תענית יחיד, זה תענית יחיד. תכף נראה לגבי תענית ציבור, כן? תכף נראה לגבי תענית ציבור. רגע, אני רוצה לפתוח פה את המשנה ברורה, כן? ואם לא אחי, חשוב כשתייה ואפילו משהו אסור, אם כן, פסק הדעה ש... כדי השנייה שפסק המחבר, למרות שגבי ברכות, כן, פסק שאפילו בולע לא יברך. אבל כאן לגבי תענית, פסק לחומרה, שכל היתר זה רק כאשר הוא פולט, כן? ולא כאשר, כן? ולא כאשר הוא בולע, כן? ורק בתענית יחיד, כן?
זה מה שהיינו קודם בתוספות. עכשיו, לגבי הנקודה הזאת, כתוב במחבר, וביום הכיפורים ובתשעה באב עשו, ומה בשבעה עשרה בתמוז? מה בשבעה עשרה בתמוז? מותר. אומר הרמ"א, ויש מחמירים בכל תענית ציבור, והכי נוהגים. זאת אומרת, יש לנו פה, אם כן, כמה דעות. יש לנו דעת המחבר, כן, דעת המחבר, שאמר שמותר בכל התעניות, פרט ליום הכיפורים ותשעה באב, ויש לנו דעת הרמ"א, שכך בכל התעניות ציבור גם כן. ראינו גם בשבעה עשרה בתמוז, גם בעשרה בטבת, גם בצום גדליה. אבל תמיד בתנאי שיפלוט. בתנאי שיפלוט, ככה פסק השולחן ערוך להלכה, נכון. כן. ובמקום סעודת מצווה, יש לסמוך, הדעה הראשונה, להתיר בשאר תעניתים, לטעום התבשיל מעט אם יש בו מלח. ככה פסק הנביא המשתבורה, כלומר, ב-17 בתמוז, לא תשעה באב, אלא 17 בתמוז, שרה בטבת, בצום גדליה, כן? אז הוא פוסק שבמקום סעודת מצווה, אז אפשר יהיה, גם בשאר תעניות, כלומר, לטעום בצורה כזאת של בולע ופולט. נראה גם את פסק הרמב״ם בזה, כן? כן. פסק הרמב״ם, גם כן, הוא מותר לטעום את התבשיל, ואפילו בפני רביעית, הוא שלא יבלע, אלא טועם ופולט. כך פסק. עד כאן אם כן לגבי ההלכה בדבר הזה. עכשיו אני חוזר בחזרה לדף המקורות שלנו. שנייה אחת. אוקיי. אם כן, השאלה היא פה, מה ההבדל בסברה בין תענית שאדם קיבל על עצמו לבין תענית ציבור? זה תענית וזה תענית. למה אתה אומר שבתענית יחיד, שאדם קיבל על עצמו, אז הוא רשאי לטעום, ובתענית שכתובה בדברי הנביאים, הוא איננו רשאי לטעום. מה הסברה כאן, להבחנה הזאת? אומר הרב סולובייצ'יק, כן, אני קורא קודם כל את השאלה שלו, יוצא חיון, מה הסברה לחלק בין תענית יחיד לתענית ציבור? זה הרי יחיד שנדר להתענות, לעשות קבלתו, אינה קבלת חלות איסור אכילה באלמה, כדין מי שאסר על עצמו בנדר כל מאכל שבעולם, וכחלות איסור אכילה שחלה בשבועה שלא אוכל, אלא שקיבל על עצמו חלות שם תענית, וממילא חלין עליו כל דיני תענית. כלומר, השאלה מה הסברה פה? הרי בסופו של דבר, כשאדם מקבל על עצמו תענית, הוא מקבל תענית. אז אם אתה אומר שתענית, פירוש הדבר, שאסורה גם טעימה, אז גם כשאדם קיבל על עצמו את התענית, אז תהיה אסורה גם טעימה. ההבדל לכאורה בין תענית הכתובה לבין תענית שאדם מקבל על עצמו, ההבדל הוא רק בנקודה שפה זה דבר שהנביאים חייבו אותנו, ופה זה דבר שהאדם מקבל מעצמו. אבל מבחינת שם הדבר, מהו מהות הדבר, לכאורה זה אותו דבר. זו תענית וזו תענית. ומדוע אתה עושה לי פה עכשיו שני סוגים של תענית? יש סוג א' של תענית שבו אסורה טעימה, ויש סוג ב' של תענית שבו מותרת טעימה. אם זו תענית, זו תענית. אם זו לא תענית, זו גם לא תענית. כך מתקשה הרב סולובייץ'. והוא כסגנונו מבאר שיש בתענית שני דינים. מה הם שני הדינים שיש בתענית? חלות קיום התענית, שעל ידי איסור אכילה ושתייה, חל קיום של צום ותענית, ובית דין איסורים וניהוגי תענית. כלומר, יש פה שני דברים. יש את השם התענית. מה זה תענית? תענית זו הימנעות מאכילה ושתייה. הימנעות מאכילה ושתייה זו תענית. זה חלות קיום תענית. יש דבר שני. כשיש לך תענית, מה מותר לעשות בתענית?
ומה אסור לעשות בתענית? זה כבר שלב שני. קודם כל תענית, מה זה תענית? תענית שווה, לא אוכלים ולא שותים. לא תענית. אז יש לך יום שבו אתה עכשיו לא אוכל ולא שותה, זה יום תענית. עכשיו, שאלה שנייה, איזה דינים נוהגים בתענית? לא כבר, שאלה שנייה. אומר הרב סולובייצ'י כך. אומר הרב סולובייצ'י כך. מי שאוכל ושותה בתענית זה לא תענית. ולכן הלכה נפסקה בשולחן ערוך. הלכה נפסקה בשולחן ערוך. שמי שלא מתענה, לא יכול להיות בעל קורא. כן, לא יכול להיות שליח ציבור. למה? כי הוא לא בתענית. אבל, בוא נשאל שאלה כזאת. מה הדין אדם שהוא נניח בתשעה באב רחץ את היד שלו? רחץ את הפנים שלו. איסור. איסור. מעל נעליים, במקום נעלי בד, מעל נעלי אור. האם האדם הזה עכשיו לא יכול לקרוא בתורה? אומר הרב סולובייצ'יק, הוא יכול לקרוא בתורה. הוא לא אוכל ולא שותה. מה? כי הוא לא אוכל ולא שותה. בדיוק ככה. אבל הוא לא מקפיד על הלכות אחרות. אבל יש הבדל. אכילה ושתייה, זו הגדרת תענית. אם הוא אוכל ושותה, הוא לא מתענה. מי שלא מתענה לא יכול לקרוא בתורה, לא יכול להיות שליח ציבור. אם הוא נועל נעלי אור, אם הוא מתרחץ, במצב הזה הוא מתענה, אלא שהוא לא מקיים את כל דיני התענית. אוקיי, הוא לא בסדר באמת. הוא לא בסדר. אבל זה לא מונע ממנו עכשיו לעלות לתורה. לא מונע לעלות לתורה. כמובן, הייתי אומר, האדם הזה, אם הוא הולך עם נעליים, לא הייתי מעלה אותו לתורה כשהוא נעול בנעליים. כי זה ממש ככה להכיס. אבל זה שהוא נעל קודם נעליים, עכשיו הוריד, יכול לעלות לתורה. אבל אם הוא אכל קודם, הוא פה לא יכול לעלות לתורה. כי מי שאוכל ושותה, הוא לא מתענה. מי שנועל נעליים, הוא לא מקיים את אחד האיסורים של התענית. זו אם כן ההגדרה. רואים כן ההגדרה, כן? עכשיו, אומר הרב סולובייצ'י כך. כבוד הרב, יש הבדל אם זה בשוגג או במזיד, אחר שאתה שתה טיפת מים בשוגג, שכחת. אתה שואל מה קורה עם אדם, אם אדם בטעות, כן. אדם בטעות שתה. אני שואלה כמה שתה. אם הוא שתה כמות קטנה, פחות מרביעית, כן? הוא עדיין יכול... עדיין יכול לעלות לתורה. עכשיו, אם הוא שתה יותר, אז לא, אז הוא כבר לא מתענה. זאת אומרת, הוא רוצה להשלים, אבל הוא כבר לא, הוא חושב שהוא לא התענה. אם כן, אומר הרב סולובייצ'י, תענית יחיד, אדם מקבל לעצמו תענית יחיד, האם הוא אסור בנעילת הסנדל? האם הוא אסור ברחיצה? לא. תענית יחיד, מה שאדם יכול לקבל עליו, זה רק את עצם התענית. דהיינו, אכילה ושתייה. האיסורים שנוהגים בתענית, אלו איסורים שנוהגים רק בתענית שכתובה, רק בארבע תעניות. היום נוהגים רק בתשעה באב. בעבר נהגו בכל ארבע תעניות. אבל זה רק בתעניות הללו. תענית יחיד שאדם מקבל על עצמו, בתענית הזאת, רק אכילה ושתייה אסורה, כי זה נותן את השם של התענית. לפי זה, רבותיי, מביאו בתורה נפלאה את הנושא של טעימה. טעימה איננה אכילה. איסור טעימה הוא מדין איסורי התענית. זה כמו נעילת הסנדל. זה כמו רחיצה. זה מדין איסורי התענית. זה לא משהו בעצם התענית. גם מי שטעם, הוא נחשב כמתענה. כי זו לא אכילה ושתייה, זו טעימה. נראה את הדברים בפנים בהגדרה שלו. ולפי זה נראה, אני מתחיל לקרוא מפה, אני מסמן עכשיו איפה. ולפי זה נראה, לפי התוספות, והפשוט לגמרא, זה טעימה אסורה בתענית ציבור. ומשום דה איסור טעימה, חל מדין איסורי התענית. ומצד חלות דין קיום התענית, לא כאיסור בתאימה. זה לא פקע מיני חלות שם מתענה.
דהרי תואם ופולה את האוכל, ולא אוהב אכילה. ואף בלי שתואם מקיים קיום התענית. כלומר, זה שהוא עכשיו תואם, הוא עדיין עכשיו כמתענה. מה היה ספק הגמרא? ספק הגמרא, אכילה ושתייה קביל אלה, עלי ועליקה, או דין מנה קביל עלי ועיקה, הוא דווקא בתענית יחיד. ביסוד הספק הוא, האם חלות דין קיום התענית ובמניעה מאכילה ושתייה, וטעימה מותרת בתענית יחיד, שחל בה רק חלות דין של קיום התענית, או דילמה הנעת אכילה קביל עלי, כלומר, וחלות קיום התענית תלוי במניעת הנעת אכילה, ואף טעימה בכלל וחל בתענית יחיד, איסור טעימה מדין חלות קיום תענית. נסביר את דבריו, אומר מכן הרב סולובייצ'יק כך. כשאדם מקבל על עצמו תענית יחיד, אז רק משהו, עצם התענית זה מה שנאסר עליו. האיסורים הנובעים ממנה אינם נאסרים. מבחינה זאת שונה תענית יחיד מאשר תענית ציבור, מאשר ארבע תעניות. נעילת סנדל, רחיצה, וכן הלאה, מותרים בתענית יחיד. מה היה ספק הגמרא? ספק הגמרא, מה דינה של טעימה? האם טעימה כמוה כאכילה? ממילא תהיה אסורה בתענית יחיד, כמו שאכילה ושתייה אסורה, או שטעימה כמוה כרחיצה? וכשם שרחיצה מותרת בתענית יחיד, גם טעימה תהיה מותרת בתענית יחיד. ואם כן, מסקנת הגמרא, שטעימה מותרת, אבל מתי מותרת? בתענית יחיד. אגב, לפי זה עכשיו מאוד מובן, פסק המחבר. מה פסק המחבר? המחבר פסק לא בדיוק את הוספות. המחבר פסק שטעימה אסורה מתי? ביום כיפור ובתשעה באב. אבל ב-17 בתמוז טעימה מותרת. למה? אם אנחנו אומרים שטעימה כמוה כרחיצה, טעימה כמוה כעניינת הסנדל, טעימה היא חלק מהדינים שנובעים מהתענית, ולא עצם התענית, אז מובן שבתשעה באב יום כיפור, שבהם אסורה גם עניינת הסנדל, בהם אסורה גם רחיצה, אז גם טעימה תהיה אסורה. בשאר תעניות, שבהם האיסור זה רק אכילה ושתייה, אז טעימה תהיה מותרת. כך אם כן מובן מאוד דעת המחבר. דעת הרמ"א שפסק שטעימה אסורה גם, לכתחילה אסורה גם בתעניות אחרות, צריך לומר שלעניין זה קיבלו עליהם כן, גם בתעניות אחרות שיהיו כמו תשעה באב. כמו שפסק המשנה ברורה, שבעל נפש, כך פסק המשנה ברורה, שבעל נפש יחמיר בארבע תעניות כמו בתשעה באב. אז לכן, לפחות לגבי טעימה, מחמירים בזה. אבל היסוד הדברים הוא שטעימה איננה אכילה, לכן טעימה היא לא דין בעצם התענית, אלא דין באיסורים שנובעים מהתענית. הבחנה זו שבין עצם התענית לבין האיסורים הנובעים ממנה, שהם טעימה, רחיצה, שיחה, נעילת סנדל וכן הלאה, הבחנה זו תסביר לנו עוד שני דברים שמופיעים בדברי רבותינו הראשונים. הדבר האחד, דברי תוספות מסכת מגילה. בדף א' עמוד ב', הגמרא שם אומרת מסכת מגילה, דבר לכאורה מאוד מוזר, אומרת שם הגמרא שרבי ביקש לעקור תשעה באב, ולא הודו לו. טוב, אחר כך הגמרא שם אומרת שהוא דבר בתשעה באב שחל בשבת, אבל הייתה אב אמינה שרבי ביקש לעקור תשעה באב. מתקשים תוספות מסכת מגילה דף א' עמוד ב'. קשה. היכי סלקא דייתך, והייתנה, ורבי היה רוצה לעקור תשעה באב לגמרי. ואמרינן כל האוכל ושותה בתשעה באב, אינו רואה בנחמה של ירושלים. ועוד, האין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. אז איך הייתה אב אמינה שרבי ביטל תשעה באב? ויש לומר מתוספות, ולא רצה לעוקרו, אלא מחומרה שיש בו יותר משאר תעניות. ותוספות ישנים שם הוסיפו על זה, מה שמופיע כאן בסוגריים מרובעים, בדורות ראשונים לא גזרו, אלא רק שיהיה יום תענית ולא יותר. תשימו לב להגדרה, להגדרה של תוספות. גזרו שיהיה יום תענית ולא יותר. מה זאת אומרת? גזרו שיהיה אסור באכילה ושתייה,
ולא בשאר, ולא בשאר איסורים. כי יום תענית זה אכילה ושתייה. אגב, זה, לא צריך להביא את זה ראייה מתוספות. יש זה ראייה מהתורה עצמה. כשהתורה אומרת, ויניתם את נפשותיכם, לפי הרבה מהראשונים, ויניתם את נפשותיכם, זה רק איסור אכילה ושתייה. לפי הרבה מן הראשונים, שאר עינויים ביום כיפור, הם מדרבנן, לא מהתורה. וכן מוכח, שתענית, ויניתם את נפשותיכם, משמעה אכילה ושתייה, ולא דברים אחרים. דברים אחרים הם אולי רק מדרבנן, וגם בתשעה באב אנחנו רואים עכשיו שהם קלים יותר, כי הם לא בעצם התענית, אלא באיסורים הנובעים ממנה. מי שעושה את זה עדיין עכשיו כמתענה. למשל, תהיה נפקא מינה. מה קורה עם אדם? אדם מרגיש, לפי זה יוצא נפקא מינה למה יעשה. אדם מרגיש... אם בכיפור אדם נועל נעליים. מה? בכיפור אדם נועל נעליים, ואפשר להעלות אותו לתורה? אמרתי כך, אמרתי, כשהוא נועל נעליים, בשעה שהוא נועל, אל תעלה אותו לתורה. בגלל שזה התרסה. אתה לא יכול, בשעה שעובר איסור, לעלות אותו לתורה, זה לא שייך. אבל אם הוא חולץ את הנעליים, זה שהוא נעל קודם, זה לא סיבה לפסול אותו. מה שאין כן לגבי אכילה, אם הוא אכל קודם, עכשיו הוא לא אוכל, אבל הוא אכל לפני שעה, אתה כבר לא יכול לעלות אותו. זה ההבדל. אני רוצה להגיד מה דווקא מינה אחרת. מה קורה למשל אדם בתשעה באב ירגיש מותש, ירגיש שקשה לו. ויש לו עכשיו שתי אפשרויות. אני לא יודע אם תמיד שתי אפשרויות האלו אפשריות, אבל באופן עקרוני, יש לו שתי אפשרויות. או לשתות כוס מים בשביל להשיב את נפשו, או להיכנס למקלחת קרה. תלח. מה עדיף שיעשה? שישתה כוס מים, או שיתקלח. אני מדבר על המצב שהוא נמצא במצב שלפי הלכה, הוא מותר לו לעשות אחד מהשניים. כן? חם מאוד, מיובש מהחום וכן הלאה. יש עכשיו שתי אפשרויות, שמבחינת התועלת שלהם, יצא מתוך הנחה ששתיהם יסייעו לו באותה מידה. מה עדיף? כוס מים או מקלחת קרה. כמו שאמרנו עכשיו, עדיף מקלחת קרה. בגלל שכשהוא מתקלח, הוא נחשב עדיין כמתענה. איסור רחיצה הוא לא פוגם בעצם התענית. לעומת שהוא שותה כוס מים, הוא לא מתענה. בעצם התענית. אם הוא עשה מקלחת, יוכל לעלות לתורה. אם הוא שתה כוס מים, לא יוכל לעלות לתורה. אז אם כן, יש פה נפקא מינה גדולה להלכה, כן, בעניין הזה. נפקא מינה נוספת מדברי הראשונים. הטור בסימן תף קוף נון גימל הביא מחלוקת ראשונים בשאלה מה קורה אם אדם אכל סעודה מפסקת, סיים סעודה מפסקת, האם יכול להמשיך ולאכול לאחר מכן. אומר הטור, כתב הרייבד, כיוון שנפסיק... מה? מה היה בסעודה מפסקת? אדם סיים סעודה מפסקת, עדיין לא הגיעה שקיעה, יש עדיין כמה דקות זמן, האם מותר לו לאכול? הוא בערך ברכת המזון כבר, סיים סעודה מפסקת, בערך ברכת המזון, יש עדיין רבע שעה עד השקיעה. מה הבעיה? מותר לאכול או אסור לאכול? מה הבעיה? תכף תראה מה הבעיה. אם הוא יתנה שעדיין מותר לו, אז כן? בוא נראה מה הבעיה. אם עשה הסעודה מפסקת בשלוש שעות לפני הצום? אופה, אם כוונתו, הוא אמר מפורש, פה אין שאלה, אם אמר מפורש, אני מתכוון לאכול עוד סעודה. אני עכשיו גמרתי שלוש שעות לפני הצום, אני מתכוון לאכול עוד סעודה. אגב, בערב תשעה באב, יש רבים שכך עושים. בערב תשעה בעצמו, בסעודה מפסקת, יש הגבלות מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. אז יש כאלה שאוכלים יותר מוקדם סעודה, עם בלי הגבלות, ואחר כך אוכלים סעודה מפסקת, כן? לפי דיניה. אז כמה צריך להקפיד שלא יהיה הרמה, אלא זה יהיה אמיתי, אבל אנחנו עוסקים כן באדם שאכל סעודה מפסקת, לא יתנה, ועכשיו רוצה לאכול את משהו, רוצה לשתות לו כוס מים. אותו הוא אסור.
אומר הטור, כתב הרייבט, כיוון שהפסיק סעודתו, חל עליו התענית מן הסתם, ואסור לאכול, ואפילו לרחוץ, אף על פי שלא פירש מן הרחיצה. כיוון שהפסיק סעודתו, הוא פירש ממנה, ונאסר לו עוד לאכול, נאסר נמי ברחיצה. אומר הרייבט, אדם סיים סעודה מפסקת, חצי שעה לפני השקיעה, מאותו רגע אסור לאכול, אסור גם לרחוץ. הוא כבר נאסר עכשיו בכל האיסורים של תשעה באב, למרות שיש עוד חצי שעה עד השקיעה. כך אומר הרייבט. ואבי הראש, והתוספות פרשו, ואפילו לאחר שהפסיק יכול לחזור ולאכול, הם חולקים על הרייבט, אומרים לו, גם אחרי שהפסיק יכול לחזור ולאכול. וכן כתב הריב משום גאון, עניין תעני ציבור, שפוסק מבעוד יום, כמו תשעה באב, אף על פי שפסק, חוזר ואוכל עד שיבוא השמש. גם אם סיים סעודה מפסקת, יכול עדיין לחזור ולאכול ולשתות עד השקיעה. וכתב הוא מסתבר, הני מילה דלא קבלה עליה תענית. אבל קבלה עליה יצר למי חלול משתה. כלומר, מה שאנחנו אומרים, שגם לאחר סעודה מפסקת, יכול עדיין להמשיך ולאכול ולשתות, זה כאשר לא קיבל עליו את התענית. אם קיבל עליו את התענית, אז אסור באכילה ושתייה. תשימו לב כבר, דבר מעניין, שהרייבד דיבר על כך, שברגע שגמר סעודה מפסקת, הוא נאסר גם ברחיצה, נאסר בהכל. הראש והתוספות שאומרים, קודם כל חוקים אל הרייבד בנקודה הזאת שלדעתם, גם כשסיים סעודה מפסקת, יכול להמשיך ולאכול. ואם קיבל עליו תענית, אסור, אבל מה אסור? אסור רק באכילה ושתייה. הם לא אמרו שאסור גם ברחיצה. בניגוד לרייבד, שסובר שברגע שסיים סעודה מפסקת, אסור גם ברחיצה. יש כן שתי מחלוקות בין הראש והתוספות לבין הרייבד. מחלוקת ראשונה, בשאלה, האם כשאדם מסיים סעודה מפסקת, האם באותו זמן, אחרי אותו זמן הוא רשאי עדיין לאכול, שלפי הרייבד לא רשאי, לפי התוספות רשאי. שאלה שנייה, כשקיבל עליו, אחרי סעודה מפסקת, במה נאסר? לפי הרייבד אמרנו שאחרי סעודה מפסקת, הוא אסור בהכל. לפי תוספות, גם אם קיבל עליו, מה שנאסר זה רק אכילה ושתייה. יש שיטה שלישית, שיטת הרמב"ן, וכתב הרמב"ן, זה לא שייך למי מר קיבלה, לא שייך בכלל קבלה, אלא ביום הכיפורים, שצריך להוסיף עליו מבעוד יום, ביום הכיפורים יש הלכה, כן, בתשעה לחודש בערב, יש להלכה שצריך להוסיף, כן, להוסיף על יום הכיפורים. אבל בשאר תעניות, אפילו תשעה באב, שבין השמשות שלו אסור, אם נפסק ונמלח, דבר פשוט הוא שחוזר ואוכל. אומר הרמב"ן, לא שייך קבלה בזה. קבלה שייך ביום כיפור, לא שייך בזה בצום. על זה חולק הטוב, ואין נראה. לחלק, דוודאי קבלה אוסר בכל תענית שצריך להפסיק בכל יום. אני כן יש פה לכאורה שלוש דעות. לכאורה שלוש דעות, דעת הרייבד, שעצם סיום הסעודה כבר מחייב אותו בתענית, על כל הבתי, על כל הדברים שבה. הראש אומר לו, עצם סיום הסעודה לא מחייב. אבל אם הוא קיבל עליו, זה מחייב. והרבן אומר שלא שייך בכלל קבלה. אלא עד השקיעה יכול להמשיך ולאכול. כך לכאורה יצא לפי שלושה דעות האלה. כבר צריך לומר שהרמב"ן קשה, משום שיש גמרא מסכת תענית, בדף י"ב עמוד א', שלכאורה אומרת במפורש הפוך. הגמרא שם דנה, אין, עד מתי אוכל ושותה, עד שיהיה לימוד השחר, דברי רבי וכולי, לא ניכנס פה לכל הגמרא, אבל לכל אופן כתוב פה ככה, אמר רבה, בסיום הסוגיה שם, אמר רבה, לא שנו אלא כשלא ישן, אבל ישן אינו אוכל. 17 בתמוז, אדם הלך לישון, מתעורר בבוקר, שעה לפני עלות השחר, לא יכול לאכול כבר. כך כתוב בגמרא. אם הוא ישן, לא יכול לאכול. למרות שיש לו עוד שעה עד עלות השחר. אלא אם כן, לפני שהלך לישון, יתנה במפורש. אחרת לא יכול לאכול. אז לפי הרמב"ן זה קשה. אם הרמב"ן אמר שלא שייך קבלה בצומות הללו, אלא רק ביום הכיפורים, אז למה כשהוא הלך לישון והתעורר שעה לפני עלות השחר, מדוע נאסר עכשיו באכילה? הרי לא שייך קבלה. כל עוד שלא הגיע עלות השחר, לכאורה רשאי עדיין לאכול. כך היא קשה לרמב"ן. שתייה היא תהיה מותר. מה?
שתייה יהיה לו מותר לשתות. אוקיי, בסדר. אבל אז למה לגבי אכילה ואני אעשו? הרב סולובייצ'יק בערי קדם, הוא מסביר מה יסוד המחלוקת כאן, בין הרייבד לבין הראש. אומר הרב סולובייצ'יק, שיטת הרייבד, שכשהפסיק לאכול, עכשיו זה נחשב זמן התחלת התענית. זה שכשהוא גומר לאכול, הוא מתחייב בתענית, זה לא בגלל שהוא מקבל על עצמו עכשיו את התענית בסיום האכילה. אלא שלשיטתו, מתי מתחילה התענית? התענית מתחילה בגמר סעודה מפסקת. לא מצד שדעתו להוסיף, אלא שזה זמן התענית, שהיא מתחילה בגמר סעודה מפסקת. נכון שאדם יכול להתנות, אדם יכול להתנות שלא מקבל תענית. מה משמעות הדבר שהוא מתנות? משמעות הדבר שהוא אומר שעדיין לא נגמרה סעודתו. אם הוא אומר, אני מתכוון גם אחרי סעודה מפסקת להמשיך ולאכול, מה זה אומר לנו? עוד לא גמרתי סעודה מפסקת. גם אם הוא בירך ברכת המזון. כן, בירכתי, אבל לא גמרתי. הכל עכשיו כחלק מהסעודה, ולכן עדיין יכול לאכול. אבל ברגע שמסיים, עכשיו חלה התענית לא מצד שמקבל על עצמו, אלא מצד שזה זמן תחילת התענית. רוצה לומר הרב סולובייצ'יק, ככה יובן הרמב"ן, התקשינו בדברי הרמב"ן. הרמב"ן אמר שקבלה לא מועילה, אז איך יסביר את הגמרא שאומרת שאם הוא הולך לישון ומתעורר בבוקר שעה לפני עלות השחר, כבר אסור לאכול? למה אסור לאכול? הרי לא הגיע הזמן, וקבלה לא מועילה בתעניות. לא שייך שהוא מקבל על עצמו קודם. אומר הרב סולובייצ'יק, הפשט הוא כזה. גם הרמב"ן יגיד שמה שאנחנו אומרים, שכשהוא הלך לישון ומתעורר שעה לפני עלות השחר, הוא מתחייב בתענית, זה לא מדין תוספת שהוא מקבל על עצמו שעה תוספת תענית. זה אי אפשר לפי הרמב"ן. אלא משום שזה זמן התחלת התענית. זמן התחלת התענית היא כשאדם קם משנתו ולא יאוחר מעלות השחר. ככה זה יוגדר הזמן. בתשעה באב, זמן התחלת התענית הוא בסיום סעודה מפסקת, ולא יאוחר מהשקיעה. זה זמן התחלת התענית, זה לא מצד קבלתו. כל זה לפי שיטת הרייבד, וגם הרמב"ן כמו שהסביר הרב סולובייצ'יק. תוספות אומרים אחרת. ריף ותוספות אומרים לא. הם אומרים לא, זמן התחלת התענית מתי הוא? התחלת התענית היא בשקיעה, לא דקה קודם לכן. אלא מה? יש לאדם אפשרות לקבל על עצמו תוספת, לקבל על עצמו קודם לכן. אז בדין קבלה יכול להקדים. זה שיטת תוספות. לפי זה עכשיו מאוד מובן. המחלוקת השנייה שראינו בין הרייבד לבין תוספות. לפי הרייבד ראינו שברגע שסיים סעודה מפסקת, נאסר בכל חמשת העינויים. לפי שיטת תוספות, ברגע שקיבל על עצמו, מה נאסר? רק באכילה ושתייה. לפי מה שאמרנו מאוד מובן. אמרנו קודם, שמה זה תענית? תענית זה איסור אכילה ושתייה. העינויים האחרים הם הנובעים, הם איסורים שנובעים מתוך התענית. קבלה שאדם מקבל על עצמו, זה שייך רק באכילה ושתייה. כמו בתענית יחיד, שאמרנו שבתענית יחיד, אדם לא קיבל על עצמו חמישה עינויים, מקבל רק איסור אכילה ושתייה. אז גם כאן, לדעת תוספות, שאדם יכול לקבל על עצמו לפני השקיעה את התענית, זה רק בעניין אכילה ושתייה, לא לגבי דברים אחרים. לעומת זאת, הרייבד של שיטתו, הצום מתחיל, התענית מתחילה עם סיום סעודה מפסקת, מלא מתחילה לא מצד קבלתו, אלא מצד שזה זמן התחלתה, ואז זה מתחיל לכל חמש תנועים, לכל דבר ועניין. רק לסיום, כן, נראה את פסק ההלכה בעניין זה, כי פסק ההלכה קצת שונה. הלכה למעשה, כן, למרות ההסבר היפה של הרב סולובייצ'יק, הלכה למעשה קצת שונה, אומר השולחן ערוך כך, אף על פי שאכל סעודה מפסקת, מותר לחזור ולאכול, אלא אם כן קיבל עליו בפירוש שלא לאכול עוד היום. לא כרייבד, אלא כשיטת התוספות, הריף, הראש, שגם אחרי סעודה מפסקת, יכול להמשיך לאכול, אלא אם כן קיבל בפירוש. אומר הרמ"א, וקבלה בלב אינה קבלה, צריך לקבל בפיו, אלא צריך להוציאו בשפתיו. ולכן יוצא לכאורה לפי זה שאדם סיים סעודה מפסקת, כל עוד שלא אמר, אני מקבל עליי תענית, מותר לו עדיין לאכול עד שיהיה תשכח שמש, עד השקיעה. אבל משנה ברורה מביא... אם לא אמר כלום, אז מן הסתם יכול. נכון. כך יוצא לפי המחבר ולפי הרמ"א. אבל משנה ברורה מביא את הבח.
והבח כתב דהה וקבלה, שגם קבלה בלה נחשבת קבלה, וכן הסכים הגרם בביורו, ועשו אז כל מה שעשו בתשעה באב, חוץ מידת הסנדל דמותר, כאילו איתם בפורש, חוץ מזה, שהרי עדיין נועל סנדל, אז ברור שהוא התכוון לזה. אבל אם לא קיבל בליבו להתענות אפילו בלב, אלא שגמר בדעתו שלא לאכול, אינו כלום. הוא מותר אפילו באכילה. ומכל מקום נכון יותר להתנות בפירוש בפה או בלב שאינו מקבל עליו את הענית עד בין השמשות. אז הלכה הזאת כולם יודעים, אבל רואים שזה רק חומרה. יש במקרה שלוש דעות. דעת המחבר והרימה, שכל עוד שלא קיבל במפורש את התענית, לא מתחיל כלום, עד השקיעה. המשנה ברורה מביא את הבח והגרא, שאמרו שגם קבלה בלב מועילה כקבלה. אבל אם אין קבלה בלב, זה לא נחשב עדיין תענית. ואם הוא סיים סעודה מפסקת ולא קיבל עליו בליבו תענית, זה שום דבר. גם בלי שהתנה. אומנם המשנה ברורה אומר, נכון יותר להתנות בפירוש בפה. אבל להיות שזה רק נכון יותר לכתחילה, אז רואים כאן למעשה, שבדיעבד, אדם שכח להתנות, בערב ברכת המזון, הוא עדיין צמא, הוא רוצה לשתות משהו. אז בדיעבד ודאי שיכול לסמוך על, על כל הדעות, על החבר והרמה והגרה, כולם, שיכול עדיין לשתות ולאכול, גם אחרי ברכת המזון, כל עוד שלא שקע השמש, כן? אפילו שלא איתה במפורש, שלא מקבל את התענית. מה שאמרנו שיתן במפורש, זה רק ברמה של לכתחילה, כן? אבל לא ברמה של, של דיעבד. זה ביחס לנקודה הזאת, ביחס לנקודה השנייה שראינו, לגבי, אז רק אני רק רוצה להדגיש פה, שרואים פה לא כמו הרב סולובייצ'יק, כן? ולא כמו שרמש פה בדברי הראש. רואים פה לפי, לפי מה שאומר המשנה ברורה, שברגע שקיבל על עצמו, עשו בהכל, לא רק באכילה ושתייה. למרות שראינו בדברי הראש רק אכילה ושתייה, והרב סולובייצ'יק הסביר את ההיגיון שבזה. הלכה משנה ברורה מחמיר בזה. הוא אומר שגם דברים האחרים הוא נאסר, ולא רק באכילה ושתייה, וצריך עיון למה, אבל ככה כותב המשנה ברורה. נקודה אחרונה, לגבי הנושא של טעימה. מביא השערי תשובה, בשם ברכי יוסף. וכתב ברכי יוסף בשם נחפה בכסף. ומי שהיה שרוי בתענית, ולקח איזה מאכל, וברך עליו, ונזכר מהתענית. הוא בער שהכל, בער פה פירה עץ, ונזכר שזה תענית. מה יעשה עכשיו? יאכל או לא יאכל? יאכל פחות מכזית מפני הברכה, והתענית עולה לו. אם הוא אוכל פחות מכזית, אז זה נחשב אכילה, כלומר, לעניין הברכה, נחשב אכילה וחייב בברכה, אבל התענית עדיין עולה לו, כי זה היה פחות מכשיעור. ואז הוא מרוויח שהוא לא אמר ברכה לבטלה. זה דאורייתא מול דרבנן. זה אפילו לא מול בדיוק. זה לא, לא, אפילו לא בדיוק מול, בגלל, ש, בגלל שזה עדיין תענית. פחות מכזית, זה עדיין תענית. זה אפילו לא מבטל את התענית. כן? עכשיו, ובאדמת קודש גמגם בזה, בין דבריו נראה, וכן מהרש גרמיזן כתב שיש לעשות כן, אבל הם עושים בסוגריים, וצריך עיון בדלת סומות, שנראה דאסורים, יש לומר מיד שנזכר בו שופט עולם ועד. כן, לפי השערי תשובה, כל מה שאמרנו שישתה פחות מכזית, זה בתענית שקיבל על עצמו, אבל בדלת סומות לא. למה, מה ההבדל? ההבדל מה שראינו בהתחלה, שיטת תוספות, שלגבי טעימה, יש הבדל בין דלת סומות לבין תענית יחיד, שבדלת סומות גם טעימה אסורה. ולכן, ולכן דעתו, אז הוא יאמר בראש ובראש ובראש ובעד, ולא ישתה. זה כמובן תלוי בשאלה, האם ברכה לבטלה היא דאורייתא, או לא דאורייתא, מה שהזכרה את הרב משה. כן, הרב צריך חילוק כאן בין אכילה לשתייה? לא, לא, לא. החילוק הוא פה בין, לא בין אכילה לשתייה. החילוק הוא בין דלת סומות לבין שאר תעניות. דלת סומות, לפי מה שמופיע כאן בסוגריים, אז אסור לו גם פחות מכזית. למה? מה הסברה? מה שהיינו בתוספות. רגע, מתי אמרנו שמותר לו ויברך? אם הוא ברך, מתי מותר לו לאכול? זה בתענית שקיבל על עצמו. מי שהיה שרוי בתענית, קיבל על עצמו תענית יחיד. כך אומר, כך הסובר השערי תשובה. רק בתענית יחיד. והסברה היא מה שראינו בתחילת השיעור. לגבי מתאמת. יש הבדל, לבית טעימה. ומה שולחן ערוך אומר על זה? מה שולחן ערוך אומר לגבי ארבע צומות עם ברך?
השולחן לא הזכיר את השולחן ערוך, הוא הופיע פה בשערי תשובה, הרב עובדיה יוסף פוסק להלכה, גם בדלת העניות, שיוכל. יוכל, בגלל הסבל. לא כמו שערי תשובה, שיוכל. למה? חשש דאורייתא, כמו שאתה, כמו שהזכרת. כן? אבל זה מחלוקת, בפוסקים, כבר פוסק הרב עובדיה יוסף, השערי תשובה מבחין, שבדלת העניות לא, והסברה היא, אותה סברה שראינו בתחילת השיעור, שיש לה בתאימה בין דלת העניות לבין, לבין תנית יחיד. טוב, עד כאן דברינו. תודה רבה. השם מתפלל שימינו יהפכו לששון ושמחה, ולא נצטנר לי בכלל, נשמח, כן, בבניין המקדש, ומרבי ימינו, אמן. תודה רבה.